שלום לכם וערב טוב. ראיתם את האובך שהיה היום בחוץ? זה היה מעבר של שקע שרבי אחד, אבל יש לנו עוד אחד שיגיע אלינו ביום חמישי. אז בואו נראה את הטמפרטורות הלילה. היום ברוב האזורים נרשמה ירידה בטמפרטורות, וגם הלילה הקרוב יהיה קצת יותר קר ממה שהיה לנו אמש. בערים 7 עד 8 מעלות, לאורך מישור חוף 12 עד 13, בצפון הנגב 11 מעלות, באילת 18 מעלות. מחר יום נוח, ירידה בטמפרטורות תורגש בכל האזורים, מזג האוויר יהיה בהיר עד מעונן חלקית, 14 עד 16 מעלות בערים 17 עד 21 לאורך מישור חוף, 22 בצפון הנגב, 28 מעלות באילת, והנה התשקיף. אז מחר יום רגוע לקראת השקע השרבי הנוסף שמגיע אלינו ביום חמישי, ואז יהיו הרבה יותר עננים בשמיים, הרוחות יתחזקו, שוב יעשה אביך, וגשם וטפטופים קלים יכולים לרדת גם במהלך היום, בעיקר בחצי השני וגם בין חמישי לשישי. שישי עוד עלייה בטמפרטורות, אבל נרגיש את השינוי במהלך יום שישי, בעיקר משעות הצהריים, אוויר קריר יותר יחדור לאזורנו, וביום שבת כבר ירידה ניכרת בטמפרטורות, עם גשם שירד מדי פעם בצפון הארץ ובמרכזה. הרבה בלגן, אבל זה האביב. עד כאן, וערב טוב.